Hey! טוב, הרצאה של 8 זה קשה, מה שאני הולך לעשות זה איך לדבר סופר מהר, ואז כזה כולם יצטרכו לעקוב ולא יהיה לכם זמן לרדת לטלפון, נגיד הבחור שם, תעשה כזה ככה אחרי מהטלפון. אז coding conventions, נושא שקרוב לליבי, כל מי שעבד איתי אי פעם בצוות חווה אותי בפיארים, גם על זה נדבר, ובתקווה קרוב ללבכם, עם שפיות היא קרובה ללבכם. נדבר גם על שם משפחה ממוקף. אז מי אני? אני עובד בחברה שנקראת Armis Security. אנחנו סטארט-אפ די חדש. נדבר תכף על הגדילה המשוגעת שחווינו בזמן האחרון, ומה שמוביל אותנו לבעיה הזאת. ואני גם הרבה שנים מתנדב בסדנה לידע ציבורי, שזה עמותה ישראלית שמתעסקת בשקיפות שלטונית על ידי שימושים בכלים בקוד פתוח ופיתוח. אנחנו נפגשים פה בימי שני בערב, ואני ממליץ לכולכם לבוא, בפרט אם אתם כותבים JavaScript, תמיד צריך אנשים בפרונט-אנד, ועוד כל מיני דברים שבתקווה חלקם יטובלו ויעלו בהמשך המצגת הזאת. אז מה כואב לי, כאילו מה מביא אותי לפה ולדבר על coding conventions ומה מפריע לי בחיים? אז קודם כל זה הגרואינג קוד בייס שלנו, אני הצטרפתי לארמיס לפני שנתיים, בעולמות הג'אבסקריפט היה לנו בערך 40,000 שורות קוד שם, ואחרי שנה היה לנו 50,000, זאת אומרת גדילה של 25%, ואחרי שנתיים, קרי עכשיו, יש לנו כמעט פי 2, זה לצד הגדילה בכמות האנשים בצוות, כשאני הצטרפתי היינו 3, ואז אחרי שנה היינו 5, ועכשיו אנחנו 13, וזה פשוט כאילו מתחיל להשתולל, וכאילו זה מתחיל לייצר בעיות. והתקווה שלנו היא שעל אף הגדילה הזאת, גם באנשים וגם בכמות הקוד, אנחנו עדיין נשמור על הסטנדרט הזה, שכל קטע קוד במערכת, כל אחד מכם או אני, יוכל לקרוא אותו כאילו הוא כתב אותו. זאת אומרת, כשאני פותח קטע קוד, אני לא צריך לשאול את עצמי מי כתב אותו, סתם ככה בסקרנות, מי פה קרא לו בחודש האחרון שהוא פתח קטע קוד ואמר, אני יודע מי כתב את זה וזה לא היה הוא, אז כל מי שצחק אני אתייחס לזה כאילו הוא הרים יד, ואחר כך אנחנו נתחשבן על זה שכאמרתי, תרימו יד ולא הרמתם יד. אבל כל זה היה נחמד, זה היה חוויות שלי. עכשיו השאלה היא, מה יש לכם להרוויח מהסיפור הזה, חוץ ממה שתיארתי כרגע? אז הראשון הוא שאני חושב שבצוותים ששומרים על coding conventions, אפשר להגיע למעמד הזה. כל אחד יכול לקחת חופשה. אני אתחיל מלפנות לקהל הנהדר כאן שמאוד מאוד מגוון בביולוגיה שלו, ואני אגיד את הדבר הבא, במידה ותשמרו על coding conventions, גם ביום מן הימים תוכלו לבוא ולהגיד, אני רוצה לקחת חופשת לידה. וזה לא יהיה כזה, אבל מה נעשה? מה עם כל הקטע קוד שרק אתה מכיר? ובאותה דרך, ראש הצוות יוכל לצאת לחופש של שבועיים, והבן אדם שבמקרה כתב את הרכיב במערכת שממש חייבים אותו, יוכל ללכת ליום חופש כי אחיו מסיים בעד אחד, או חברה שלו רוצה לעשות יום כיף. ואני חושב שזה משהו שכאילו ראוי לדבר עליו בסיטואציה הזאת. זאת אומרת, זה בנפיט אמיתי של הסיפור הזה. עוד דבר הוא התהליך אונבורדינג, אז הרבה פעמים בהכשרות מתחילים לשבת עם אנשים ולהראות להם את הקטעים בקוד ולהגיד כאילו זה קורה ככה וזה מתנהג זה, ושקפים מורכבים כאלה של פלואו צ'ארטס, במקום לדבר על מה לעזאזל למוצר שלנו עושה, אני בטוח ישבתי בהרצאות כאלה, מההנהונים בכל מיני שורות, כנראה שגם אתם, ואפשר להתפקס במה המוצר עושה ומה העולם שלו ולמה הוא שייך. וכל מיני דברים כאלה של רובסנס ומודולריות וכאלה שדיברו עליהם לפניי, זה גם חשוב. אז עכשיו אחרי שאמרתי את כל הדברים האלה, מה אפשר לעשות? כאילו איך אפשר בכל זאת לייצר coding conventions? אז ESLint, שוב בואו נעשה את התרגיל עם הרמת יד ונראה כאילו אם האיומים בנקמה קודם עבדו. מי פה מכיר את FTMTW? Fuck the motherfuckers that waited. כמעט, עוד ניסיון? Fuck the motherfuckers that waited. זה לא ממש מסתדר, כאילו, לא. טוב, לא, זה אתה יכול ניסיון אחר. צאו מספר 2? For the maintenance of... רגע, כמעט, for the... תגלגלו את זה, אז ESLint, מי שאין לו כרגע ESLint, תשתמשו בזה, מי שלא יודע לקנפג את ה-ESLint, תלמדו איך לקנפג את ה-ESLint, זה הבדלים שהם אקספוננציאליים מבחינת היכולת שלהם לשמור על קוד בייס קרי, בעיניי זה כאילו ממש יכולת בסיסית וחשוב לדעת את זה,
יש מיליון טוטוריאלים, חבל על הזמן שאני אדבר על זה. אז אחרי שאמרתי את זה, תכלס, כאילו מה באמת כולם פה יכולים לעשות. אז sorting, ו-sort like it's your job, המילה like היא איננה ממורכרת כאן, כי זה תכלס באמת העבודה שלכם. מה אפשר לעשות לו sorting? אז פרופים, זה תמיד טוב. בצד שמאל אפשר לראות משהו שהוא מאוד מבלבל, ובצד ימין אפשר לראות משהו שאנחנו יודעים מה מופיע בו. ואם הוא יגדל, אנחנו נדע איפה להגדיר אותו, ואם יש שם 50 דברים, נדע למצוא את הדבר שאנחנו מחפשים אותו. וזה יחסוך הרבה שעות של לטעות, ולייצר פרופים כפולים, ולהתבלבל, ולחשוב על זה. ואני רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת להגיד, שאני אישית איבדתי שעתיים מהחיים שלי, כי היה דבר כזה שהוא איננו היה סורטד, אז אני מקווה שלכם זה לא יקרה. מה עוד אפשר לעשות לסורטינג? לאימפורטים. עוד המילה סורט באנגלית, יש לה שתי משמעויות. בעברית, זה גם הכפילות הזאת, אני יכול לספר לכם שבערבית זה שתי מילים נפרדות. אחת זה למיין לקבוצות, והשנייה זה למיין לפי סדר. והם שניהם חשובים, שניהם העבודה שלכם. ופה יש איזושהי חלוקה למיונים שהם third party imports. השני זה אימפורטים שהם פאקג'ים אחרים במערכת, הייתה פה הרצאה מעולה על פאקג'ים והחשיבות שלהם, והשלישי זה דברים שקורים בתוך המודול, או בתוך הפאקג' שנמצא בתוכו. גם רק החלוקה הזאת מאפשרת לי לדעת מה יש לי, מה אין לי, איפה להוסיף, האם יש לי איזושהי כפילות, circular dependencies, כל הצרות האלה נפטרות ונהיות הרבה יותר קלות להתמודדות, במידה ומישהו אחד היה פאקג' עושה את העבודה שלו וכאילו ממיין דברים. דברים אחרים שאפשר למיין, מתודות בתוך קלאסים, ג'ייסונים שמכילים רק דאטה, קונסטים, אינה ממברס, ועכשיו חידה לקהל, מה לא בסדר בשקופית הזאת? יפה מאוד, היא לא סורטד, סיבה אחת לייצר אי שפיות. מה עוד אפשר לעשות בקודינג קונבנשנס? אפשר לחזור על עצמנו ולהיות צפויים, כאילו לכתוב דברים, ככה שהבן אדם הבא שקורא את זה, יודע מה הולך לקרות שם, הוא לא מופתע והוא לא מסתכל ואומר, וואו, מי שכתב את זה הוא גאון, ובכלל, בלקרוא את הקוד הזה, לא צריך לקרוא לזה git blame, אלא צריך לקרוא לזה git honor ו-git glory. אז אני ממליץ נגד זה, אני בעד לכתוב דברים שהם צפויים. אנחנו כותבים בלודש, ואנחנו גם מעודדים כל דבר שניתן לעשות בלודש, לכתוב אותו בלודש, כי הקטע לודש החמישי שאתה קורא יותר קל לקרוא אותו מהראשון, והקטע לודש ה-500 שאתה קורא יותר קל לקרוא אותו מהקטע החמישי. למי שלא מכיר, לודש ספרייה שמכילה בתוכה כל מיני מניפולציות ודברים בסיסיים ופשוטים, קטעי הקוד שלנו רצופים בלודש. דבר שני שאפשר לחזור על עצמו זה בפולדר סטרקצ'ר, אז אני אתן דוגמה אחת מאצלנו. כשאנחנו כותבים קומפוננטה שהיא מורכבת ומכילה הרבה מאוד דברים, אבל לא ניתן לפרק אותה לכמה קומפוננטות, אז אנחנו מפרקים אותה לסאב קומפוננטות. ואז נוצרת הספרייה שמכילה את סאב הקומפוננטות, ואנחנו מקפידים תמיד לתת לה את אותו שם. שזה נשמע כמו עניין טריוויאלי, אבל אני בטוח שכולכם פתחתם ספרייה, והיה בה items ו-parts ו-sub modules ו-sub ו-sub components ו-components וכל מיני דברים. וכאילו כשאני פותח את ספרייה הזאת, אני לא באמת יודע מה יש שם מתחת. האם זה קומפוננטות אחרות שאני יכול להשתמש בהן, שאני לא יכול להשתמש בהן. ובטריק הפשוט הזה של לתת לה תמיד את אותו שם של parts, אני יודע מה יש בפנים. גם בלי שקראתי את זה, גם בלי שקראתי שורת קוד אחת, ולא ניסיתי לעשות deciphering, אפילו הכי פשטני, למה שעשו לפניי. איזה עוד דברים אפשר לעשות בהם? Repeating, שמות של קולבקים, on x click versus on click x. בעיניי זה ויכוח הרבה יותר עמוק וחשוב מ-tabs versus spaces, כי לא ניתן לעשות לו תיקון אוטומטי. ולכן, מה שתחליטו, תחזרו עליו שוב ושוב ושוב בתוך המערכת שלכם. וסדר של מתודות, מה לא בסדר בשקופית הזאת? קודם כולם ידעו, אז התשובה היא שבחלק הזה לא חזרתי על עצמי, בוא נעשה אינסטנט ריפליי, אז שימו לב איפה הכותרת פה, ועכשיו איפה הכותרת פה, והייתי עובר בין השקופיות בסלו מושן, אבל סבבה. אחרון חביב, the religion of readability, אז לאלה מכם שדתיים בחדר, בכל דת שהיא, ואני בהחלט שייך לקבוצה הזאת, אני יכול להגיד שהרגעים שבהם אני הכי מאבד את השפיות שלי, זה כשאנשים פוגעים בדת שלי. אז הדוגמה כאילו הכי קלה שלי זה שאנשים היו יכולים להשתמש בטרנרי אופרטור שהוא מאוד קרי וקל ונוח, ובמקום זה כותבים כל מיני דברים שדורשים ממני להבין אימפליסט. למשל, שני קטעי הקוד האלה, האם הם שקולים או לא? לא, תשובה נכונה היא לא. למה הם לא שקולים? בגלל undefined, נכון מאוד. והדבר הזה הוא מאוד אקספליסט וברור, וגם תופס פחות שורות, וגם קל לי לערוך אותו וקל לי להבין מה קורה בתוכו, והוא אחלה.
זה סטנדרט, זאת אומרת, זה משהו שאנחנו החלטנו אצלנו שתמיד עושים ככה. וברגע שהחלטנו את זה, אז אני גם יודע לצפות את זה, וכשאני רואה משהו שהוא לא כזה, אני אומר, רגע, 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 אני קודם אנקה את הקוד להבין, כאילו, ויכתוב אותו בשפה שאני רגיל אליו. ובפעם הבאה שיש קטע קוד שכתוב ככה, אני לא צריך לתחות איך הוא מתנהג. Compiling lists, אז הפונקציה, כאילו, כשהראיתי את זה כזה לכמה אנשים, אז אמרו ששווה שאני אסביר מה קומפקט עושה. קומפקט זאת פונקציה של הודעה שמקבלת רשימה ומעיפה ממנה את כל מה שהוא פולסי. ובעצם בטריק שעשיתי כאן, אני יכול לייצר רשימה שהיא מאוד ברורה, קל להבין מה הולך בתוכה, ובמידה ומשהו פולסי הוא לא מופיע בתוכה. בעוד שכאן, אני צריך רגע להבין רגע איף, ומה הגדיר את מי פלג, ומה עשוי להשפיע עליו, וכאילו, מה קורה אם הוא בעצם סטרינג ריק, וכאילו איך זה אינטרפולט לקיצור בלגן. אז קומפיילינג ליסט, עוד דבר שכאילו יחסית בקלות אפשר לייצר בו רידביליטי. ואחרון, חביב בעיניי תים, זה אהוב לטוב. אז אם אני מייצר בטן ואני שם עבורו כמה פרופים ואני אומר, אני גם מגדיר את הצבע שלו וגם כאילו האם בצד ימין יש לו נקודה ובצד שמאל יש לו איזשהו מלבן. אז אני אומר, אוקיי, רגע, רגע, בוא נעשה תים כאילו ואני אתן לתים את השם המאוד מאוד אינדיקטיבי. אחד, סטרינג. עם המספר אחד, זה כאילו, זה כאילו כדי לוודא שזה אינדיקטיבי. זה לא כיף, כאילו אני לא יודע מה זה אומר ולא יודע מה הולך שם בפנים. ובמקום זה, אפשר כאילו לייצר איזשהו אינם כזה, עם שם של הפים, ואז להזזל כאילו אני יודע מה הולך שם, וכשאני קורא אותו, וזה כאילו חוסך שעות רבות של לדעת מה זה הולך שם, שלא נדבר על ריפקטור, שלא נדבר על כאילו זה, ואני רוצה שתדבר, כאילו, תקט הקוד הזה, אין לכם מושג מה ההקשר שלו, אבל כאילו, כולם אומרים, כן, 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 אני יודע מה הולך שם. אז סבבה, אז כל אלה היו כאילו הטריקים, אבל תכלס, כאילו, איך לעשות זה, אני עושה את זה בצוות שלי, אני ראש צוות ויש לי 15 מפתחים, you wish, או אני בצוות ואיתי מפתחים עוד 15 אנשים, וכאילו, כל אחד יש לו את הרעיונות שלו, אז קימפלתי פה כמה הצעות שיש לי, לאיך להתחיל להתעסק בזה. אז הדבר הראשון הוא, במקום להגיד, תעשה ככה, תראה לי, תציע משהו, וכאילו, וזה וזה בפול ריקווסט, שי הוא המוביל הכבד של הרדיביליטי אצלנו, וכאילו מה שאני רוצה להגיד זה שכמעט כל מערכת פול ריקווסטים יודעת כאילו לתמוך במרקדאון, תלמדו לשים קוד סניפט בתוך מרקדאון, ובמקום להגיד, מה שכתבת פה הוא לא טוב, לא, תשימו הצעה לקטע קוד יותר קרי ויותר טוב, כמה שתעשו את זה יותר קל עבור הבן אדם בצד השני לעשות קופי פייסט, כך יגבר הסיכוי. שהם יעשו copy-paste. זאת אומרת, אם תכתבו something like ומין ג'אמבל כללי כזה, הסיכוי שהם יעשו copy-paste הוא אפסי, ואם תקדישו אותה עוד דקה, אז גם אתם תרוויחו קטע קוד שאחר כך תוכלו לקרוא אותו, וגם אולי בעתיד הם יעשו את זה עבורכם. הטריק השני הוא השטג בקטנה, זה דבר שאנחנו אימצנו באחרונה, והוא שבמידה ויש לכם איזושהי הערה לתת שהיא באמת בקטנה, אז תשימו את ההשטג הזה, ומה שזה ייצר, זה התחושה בצד השני כשמקבלים את ההערה הזאת, זה לא שחיפשתי אותך בקטנה, אלא אני ואתה שנינו מסכימים שהשינוי הזה הוא בקטנה, וזה בסדר, זה לא מוריד מהאיכות שלך בתור מפתח, זה לא מוריד מהאיכות של הקוד שלך שפספסת את זה, אלא להפך, זה שינוי שהוא בקטנה, בוא נעשה אותו ונתקדם הלאה. כשאני קורא הערות שיש עליהם השטג בקטנה, אני יודע שבן אדם בצד השני, הכוונה שלו הייתה טובה. כשאני קורא הערות בלי השטג בקטנה, אני מדמיין את הבן אדם בצד השני יושב שם ומצחקק לעצמו, מצאתי סוף סוף את השגיאות שלו. אז תוסיפו את ההשטג הזה בקטנה, וכאילו אנשים ידעו שכאילו כוונותיכם טובות. ואחרון חביב, תדברו על זה. אם בפגישות צוות שלכם אתם לא מדברים על coding conventions, אין שום סיכוי שהם יהיו קונבנציות. זאת אומרת, יש מצב טוב שזה יישאר אצלכם בראש, ולכם יהיה איזושהי תמונה בראש לאיך אתם חושבים שהקוד צריך להיראות, אבל זה לעולם לא יקרה. יש פה מטאפורה לא רעה לחיי זוגיות, למי מכם שזה רלוונטי, אני ממליץ גם על הטריק הזה בחיי הזוגיות. סיכום, sort, like it's your job, תמיינו, זה באמת העבודה שלכם. ריפיט, תחזרו על התבניות, תעשו אותם שוב ושוב ושוב, את אותו דבר, תהיו צפויים, תגיעו לקטע קוד שהוא צפוי, תוכלו לקרוא אותו בקלות ותדעו מה הולך שם, ותכתבו קוד שהוא קרי. זאת המנטרה שלאורה כל הדבר הזה נכתב, ותהיו שינוי שאתם מעוניינים לראות, בלי שתהיו דוגמה אישית, בלי שתעשו את הדברים האלה, שאתם עונים בהם, סיכוי שאנשים אחרים עשו אותו הוא בעיניי מאוד מאוד נמוך. שאלות? וואו, זה היה הכי שקט ששמעתי כל היום. Come again? For the motherfucking win. Oh, what? Motherfucking was right? Really? שאלות? אם אתם מעוניינים לעבוד איתי? כל פרטי הקשר. תודה רבה. תודה.